ושבתם איש אל אחוזתו, כך נאמר בספר ויקרא פרק כ"ה. פסוק זה הוא האני מאמין של שלמה טאוב, מנהל ארגון לגאסי ברעננה להשבת רכוש יהודי לבעליו. 50% משטחי הנדל"ן בפולין היו בבעלות יהודים עד שננטשו בתקופת השואה והולאמו על ידי השלטונות. להערכתו של טאוב, מדובר במאות אלפי יורשים שהם בעליהם החוקיים של דירות, בתי עסקים, בתים וקרקעות בכל רחבי פולין, והם אפילו לא מודעים לכך. שלמה טאוב, בן לניצולי שואה ויליד קרקוב, הצליח להחזיר לרשות משפחתו נכסים בפולין, בהם בניין רב קומות. טאוב, שניצח במלחמתו האישית, משוכנע כי גם על אחרים לדרוש את רכושם ולהביא כך לצדק היסטורי. נולדתי בפולין, בקרקוב, ועד גיל די מתקדם ההורים שהם ניצולי שואה סיפרו לנו על רכוש שהושאר בפולין. וידענו שיש שם בתים אבל לא מגיעים לטעון אותם, לטעון בעלות לבתים האלה. כך שקרה הדבר אחרי שאבי נפטר, שזה היה בשנת 1985, יום אחד אנחנו מקבלים מכתב מפולין, מגוף שלא היה מוכר לנו, אם הייתה אז בחיים, והמכתב היה בפולנית, ככה שאני לא כל כך הבנתי מה כתוב, ובמכתב היה כתוב, הנכס שלכם ברחוב זה וזה בעיר קרקוב טעון תיקון, והושקע בו על ידי הגוף המנהל $12,000, שווי בזלוטי. ופה זה הכל התחיל עם איך מוצאים איש קשר בפולין, והמכתב שקיבלנו היה מאוד מפורט. חול, חלונות, גג, ועוד כהנה וכהנה של אינפורמציה שבדרך כלל מקובלת בז'רגון של אנשי שיפוצי בתים. והתייחסנו לזה כאנקדוטה קומית אפילו, כי אני אמרתי לאמי מה כותבים בחזרה לכזה מכתב. אמי כתבה להם בחזרה, מכתב מאוד מנומס ומאוד ארוך, היא הקריאה לי אחר כך בפולנית, היא כתבה, 50 שנה אנחנו כבר לא שם ולא גובים רנט. אז מאותו רנט שאספתם, בוודאי יצטבר לך מספיק כסף כדי לקזז $12,000. אנא, קזז ומהר לפני שזה יעלה עוד יותר כסף. מאז לא שמענו מהם עד לתביעה. כשתבענו, האמן לי, אף אחד לא צייץ גם כן על חובות, אף אחד לא צייץ אפילו על מה צריך לתקן, כי הכל היה כבר מתוקן. כך שהגשנו תביעה, ולקח כשנתיים מאז הגשת התביעה. התוצאה הכי טובה הייתה עבורי בשנת 1989, כשקיבלנו מכתב. השופט רוצה לראות אתכם. בו במקום הוא נתן לנו את האישור ללכת ולרשום את הנכס בספרי האחוזה על שמנו. ומכאן ואילך, אני רק מקבל פניות מאנשים ששואלים אותי איך עשית את זה. ולמה עשית את זה כל כך מאוחר? למה כל כך אחרי? למה לא לפני? שלמה, אחרי שאתה מצליח לקבל את הרכוש האישי שלכם, אתה מקים את חברת לגאסי. איך מקימים חברה כזאת? אנחנו ארגון שכולל אנשי מקצוע, שכל מה שהם עושים, הם מתעסקים בנושא המקודש הזה של ברור לגבי נכסים במספר ממדינות מזרח אירופה. ניגשים לכל מקרה ומקרה בבדיקה האם הנושא הזה שווה תביעה. ניתן לקבל בעלות לנכס כאשר אנחנו עוברים מספר שלבים של צו ירושה, הוכחות לגבי הנכס שאכן הוא היה בבעלותו של אותו בעלים, ורישומו בספרי האחוזה על שם היורש החדש, ואפילו ניתן למכור אותו בשוק החופשי במחירים לא רעים. המטרה היא, ולשם כך הקמתי את הגוף שנקרא לגאסי, להעביר גם את המסר הזה הלאה, לא רק ממני. למה לוותר? אל תוותרו, don't give up. מה שישנו שם, תעשו את בזעיר אנפין הזה, תבררו מה יש שם, מה ההורים שלכם השאירו. מה אתה רוצה לומר לבני הדור השני והשלישי שרכוש הוריהם נלקח? רק במשפט אחד, אל תוותרו.
אם אתם יודעים, אם סיפרו לכם שהיו בעלויות לנכסים, לכו צעד אחד קדימה, תבדקו איפה. לכו עוד צעד אחד קדימה, תשאלו מי היה הבעלים. אם יש לכם את שני הנקודות האלה, שווה לבדוק את האמיתות של המסר. האם ניתן לעשות משהו מהבעלות ומהכתובת ולהפוך את זה למשהו שיהיה שייך לכם. כי כל שעל אדמה שמה שהיה שייך לנו, א' הוא היה שלנו, ב' הוא שווה כסף, ג' תשכחו מהכסף, לסגור מעגל. למה לתת לבני העוולה, הפולנים, או האחרים, שכניהם שם במדינות השונות, להמשיך ולהיקרא בעלים על נדל"ן שלא שלהם? כי לכל בית יש שם, לכל בית היה שם, כל בית היה חיים בפני עצמם.